אקסטזה ישראלית גדולה כזאת בציור. והאקסטזה הציורית הזאת עניינה אותי ונראתה לי נכונה, איך אתה מצייר דברים שבאירופה הם כמעט מובנים אליהם, אתה לא חושב עליהם. ובארץ כדי לצייר את הדברים האלה אני הרבה מוצא את עצמי שאני צריך לחפש איזושהי דרך. ומצאתי דרכו את הדרך הזאת, זאת אומרת אני אשתמש בדימוי שלו, ואני גם רוצה לייצר איזה מצע שאני רואה בו מצע של ציור ישראלי. לגביי, שוב, אני לא מחפש להגדיר את הציור הישראלי כמו גדעון אפרת נגיד, זה לא המקום שאני... אני מחפש מהו המקום הנכון. אז באמת התחלתי לייצר מין מצעים כאלה, שהם מצעים שאני עושה עם דבק ושמן. ועל המצעים האלה אני מניח את הדימויים, שהם דימויים שאני או מקשר לאמנים אחרים, או שאני מציא אותם. הם תמיד עוסקים באיזשהו סוג של, או כרגע הם עוסקים בסוג של נוסטלגיה ישראלית. נגיד, מה שהבאתי פה רואים אנשים רוקדים, וזה יכול להיקשר מי אסקימו לימון עד הורה הישראלית. לא יודע, תמיד אני אומר מה שאני רואה בזה. אז כאילו מעניין אותי לייצר גם דימויים שייצרו סוג של משיכה ודחייה אצל הצופה. וכאילו, וידברו עם ההיסטוריה של הצעיר הישראלי, כי אני... אין לי אפילו מושג למה, הוא מאוד מושך אותי, אני לא יודע. אני לא רואה בזה איזה ערך עליון לצייר מתוך האומנות הישראלית. אני חושב שכל אחד מצייר ממה שהוא נמשך, אבל אני מוצא את עצמי כל הזמן נמשך. למקומות האלה, אני נוסע הרבה בכל מיני קיבוצים ומסתכל על ציור שהוא כאילו יחסית זנוח, כי אני מאוד אוהב את הפתרונות שאנשים מוצאים, את הפתרונות הציורים, כי אני חושב שהאנשים האלה שבאו מאירופה עם מין, נגיד שלום סבא, שסבא, שהוא למד אצל מקס בקמן, אז הוא כאילו למד מין ציור גרמני אקספרסיוניסטי כזה, ואז הוא בא לפה והוא כאילו נאלץ להתמודד עם דברים שאני חושב שבאותם מובנים אני צריך להתמודד איתם בצורה אחרת. אבל זה אותם דברים, זה פתאום הריחוק הזה מהמרכז, ריחוק מהמוזיאון המרכזי נגיד, פתאום, ומצד שני אכפת לך מהדברים האלה, אז איך אתה מתקשר איתם? אני מצאת את עצמי המון עסוק בדברים האלה, וגם... כן, אם יגיע סבבה. אני מתקשר את השאלות שלך, עם עצמך, תעביר את זה לאיזה פאזה של קצת ההירורים, המסקנות כאלה של התפיל. כאילו, מה אתה חושב בעצם מהתחקירונים האלה, מהמסעות האלה? זה להתנסח לא בצורה של דברים פתוחים, אולי שזה משהו מסודר יותר, עמדות. מסודר זה תמיד בדיעבד, אפשר לדבר, זה אין לי... אבל... לא יודע, תראה, דברים מסודרים והכל, זה מה שאני מאוד, אני כאילו יודע שיש המון אנשים שכאילו, יש המון כיתורים על התקופה. אני אוהב את האקלקטיות ואת זה שאף אחד לא יודע כרגע מה קורה ויש כזה. אז אני חושב שזה שאין אג'נדה מסודרת, זה מעולה כרגע, זה לא יהיה. אני לא חושב שיש אנשים שמציירים ציור אירופאי ומציירים פעמונים. יש אנשים ש... אז... אין לי מסקנות. המסקנות שלי לגביי לפחות זה שכרגע סגנון ציורי יחיד, נגיד, הוא לא דבר שמעניין אותי. כאילו פתאום אני עושה תערוכה שנראית בצורה שונה לחלוטין מהתערוכה הקודמת. אני עומד מול העניין הזה שהוא תמיד חרדות, אתה יודע, חרדות של אם מסתכלים עליהם בעומק זה האם יאהבו את זה, הם יקנו את זה, האם ירדו על זה, האם יגידו ש... ואני אומר, אני צריך להסתכל ולהגיד האם הדבר הזה הוא אמיתי. להשתמש במילה, אתה יודע, מושמצת, אותנטי. אז... וגם אני חושב שבסופו של דבר, השנים האלה באירופה והחזרה לפה, אני רואה לאט לאט שיש דברים שאני מזהה כאיכות ישראלית, שהיא חשובה לי, כן? אני לא יכול להגיד האם איכות, אתה יודע, בינלאומית. גם מה זה המילה הזאת בינלאומי? אז זה תמיד בניו יורק. כאילו, אם זה בניו יורק זה בינלאומי, ואם זה... אז אני חושב ש... אבל אני מזה כאיכות שחשובה לי. אני יכול לציין הרבה אמנים שפיתרו פה דברים ייחודיים.
בין בשפה שלהם ובין בנושא. דברים האלה הייתי רוצה כאילו להכיל לתוך העולם הציורי שלי. זה הייתי רוצה כאילו ללמוד אותם, מאוד חשובים. היום יותר חשוב לי ללמוד דברים מתוך המסורת פה. זה לא דווקא תחקירונים, אני לא מתייחס לזה ככה. אני חושב שלפעמים אני רואה שלום סבא ואני לומד ממנו המון, ולפעמים אני רואה את תמר גטר, ואני מסתכל ואני לומד ממנה הרבה. זה לא דווקא, אתה יודע, לא צריך ללכת דווקא לשוליים, אני לא... לפעמים בשוליים יש דברים איומים. אבל אני חושב שהציור הישראלי היה עסוק בשאלה הזאת של הריחוק מהמרכז, שבאיזשהו שלב היה איזו אופנתיות של מות הציור, ותודה לאל שהשאלה הזאת של מות הציור מתה. אבל הוא כן שאל את עצמו שאלות קשות על למשל על המצע הציורי. איך הוא פותר את זה? הוא שאל את עצמו שאלות, האם אני יכול לצייר בצבע שמן? איך אני עושה את זה? אתה יודע, והמון שנים אני חושב שדיכאו את הציור שמן ועכשיו יש איזו חזרה. אז אני לא כך עונה לך על השאלה, נכון? שזה כאילו... אוקיי, תודה. אז אני חושב שכאילו היום אני גם מסתכל, אתה יודע, אני בן 40, אז אני כאילו נהנה לחשוב שיש לי פרספקטיבה, ואני רואה אנשים צעירים שאומרים, פאק את, כאילו, אני רוצה לצייר עם המון שמן פשטן ולעשות גלייזינג כמו באירופה. וזה רק טוב מבחינתי. אני כאילו נורא, שוב, נורא רחוק מזה, אבל אני אומר, תרבות לפי דעתי מתפתחת היטב מזה שיש אנשים ששמים זין על כל מיני היררכיות ועושים מה שהם אוהבים, אומרים, אני ישראלי כי אני פה. סבבה. תודה. תפס מולך. מה? התחלתי קצת איזה? מה זה?